כאן אבנר, הדרקון הרשמי של טופ גיק, למקרה שלא הכרתם אותי, אני אבנר, הדרקון הרשמי, תודה. קרין ונמרוד מאוד עסוקים עכשיו, עריכות, צילומים, פותחים כל מיני קופסאות, כל השטויות האלה שלהם, והם רצו שאני אשאל אתכם שאלה, אז הנה השאלה. כמו שאתם יודעים, הייתה להם חנות, אבל החנות ירדה כרגע, בעיקר בגלל כל מיני בעיות של דואר ישראל, שחבילות לא הגיעו לאן שהן היו אמורות להגיע, והגיעו במצב שהן לא היו אמורות להגיע בו, וכל מיני דברים כאלה. אז הם רצו שאני אשאל אתכם את הדבר הבא. האם הייתם רוצים שאת כל המוצרים של החנות הם ימכרו לכם במפגש איתם, באיזשהו מקום לא מוגדר, אנחנו נחשוב ביחד על מקום, ואתם תגיעו, והמטרה של המפגש הזה תהיה לקנות מוצרים מהחנות, ואתם פשוט תקנו את המוצרים, תפגשו את קרין ונמרוד, יהיה כיף, יהיה נחמד. אז רק תכתבו לנו בתגובות לסרטון, מה דעתכם על הרעיון הזה, האם הייתם קונים ככה מוצרים, האם זה נשמע לכם רעיון טוב, ואיפה הייתם רוצים שהם יעשו את המפגשים האלה? תנו לנו רעיונות, וזהו, אני הייתי אבנר, אני הדרקון הרשמי, זה לא אבנר הוא החיקוי הזה שיש שם, שמסתובב ברחובות ואומר שהוא הדרקון הרשמי, אני הדרקון הרשמי, וזהו. מקווה שנהנתם, נתראה בפעם הבאה, ביי ביי, ביי ביי.